השנה החדשה כבר כאן והיא פוגשת אותנו עדיין בתקופה לא פשוטה של חוסר ודאות, פחדים, מחשבות שמכבידות. אבל בתוך כל זה חשוב שתזכרי שיש גם אותך. הלב שלך עדיין פועם, האור שבך עדיין מהדהד, והוא מבקש שתרשי לו להאיר במלוא העוצמה את כל העולב משלך. ראש השנה מביא איתו הזמנה להתחלה חדשה, לא כזאת שבאה מבחוץ, אלא התחלה שנולדת מבפנים החוצה. ברגע שבו את עוצרת, נושמת, נותנת לניצות שלך להופיע מחדש. רגע שבו את יכולה לעצור ולשאול את עצמך מה אני רוצה להשאיר מאחור, ואיזו אנרגיה, איזה חלק בי אני מזמינה להוביל אותי קדימה. אז הנה מפתח תודעה מספר 11 שיעזור לך להיכנס לשנה החדשה אחרת. תעצמי את העיניים, קחי לעצמך רגע לנשום, תקשיבי לפעימות הלב שלך. תדמייני מעל הראש שלך מפל של אור יפהפה בצבע לבן זהבהב. דמייני שהוא שוטף את כולך מבפנים ומבחוץ. מנקה את הכאב, הפחד, הקיבוץ שעדיין זכורים בתוכך. תני לו לשטוף את כל כולך. בסיום תצהירי בקול פנימי ליקום, אני נכנסת לשנה הזו עם כל האור של הניצוץ שחי בתוכי, עם הכוח שלי, עם האמונה שלי, עם העוצמות שלי ועם האור של כל חלקי העולמי שלי. בסיום תפתחי את העיניים ותזכרי שהאור שלך חזק יותר מהכל. תמשיכי לעקוב אחריי כדי לגלות בכל יום את הכוח שטמון בעולמי שלך למימוש כל מה שתרצי בשנה החדשה. שנה מבורכת לכולנו.